ותחזיקי אותי ואני אומרת לך תעזוב אותי, ואחר כך אני אומרת לך תעזוב אותי ואתה רואה שאני בוכה אמיר, ואתה אומר עכשיו אם לא תכנסי לעולם אני אתקשר לספרין עד תביא קלדנית אחרת, ועשית את זה, זה לנצל מעמד ששופט. אני ככה מסתובבת ואני קלדנית אחרת? והרמת שם את הטלפון ואמרת לי עכשיו אני אגיד שאתה באחרת? הנה רק אחר כך, רק אחרי זמן אמרתי תראה, אני לא מסתובבת ואין שתקף בדיונים, אנחנו פה מתקשקשים פה בדברים האלה. לא מתקשקשים, אני מדברת על הקטעים האלה. מה? אני מחליט? אני צודקת או לא? צודקת או לא? למה תשאל סתם? אם אתה מפחד שאני מקליטה, אתה יכול לקום וללכת, זה מפסיק פגעתי אוויר, וזה מרגיז אותי וזה מרתיח אותי, ואני שתקתי כל הזמן אמיר, אני לא מקליטה, אתה רוצה שאתה מפחד שאני מקליטה, אז תדרת לי פה. אמיר, אם את כי על זה לא רק סתירה, כי אני לא שופטת, אבל לא נתתי לך סתירה, כי אני שתקתי, רק כי רציתי להמשיך לעבוד. אבל אתה ראית אותי בוכה ואתה המשכת עם זה, אמיר. ועוד דיימת עליי, אמרת, עכשיו אני אגיד לקלדנית אחרת שתבוא. איך אני יכולה להיכנס לעולם אם אתה מוציא את הזה של... רגע, סליחה, רק לא... אני? ואני אמרתי לך, אמיר, תפסיק, ואתה לא תגיד לי, ואני רוצה קצת, ועוד קצת, לא? אז זה יגיש תלונה במשטרה, אתה רוצה שאני מתלוננת, אז אני צלצת את זה שאני לא מתלוננת, אני אמרתי לך, אמיר, תפסיק, ואחר כך אתה אומר, את לא יכולה להיכנס לעולם הדיונים? ברגע שאמרתי יותר ונתת לי סתירה גם. לא, באיזה קטע זה היה שנתת לי סתירה? אני לא זוכר. אני זוכר שאתה כבר דיברתי, באתי לטרור, והיית פה, והיית שם, ודיברתי, אם בא לך עכשיו את סתירה, מגיע לך לא רק סתירות, לא יודעת מה מגיע לך על ההתנהגות שלך. אם אתה חושב, אם אתה שואל אותי אם שופט ככה מתנהג, אני לא מאמינה שיש שופט שמתנהג ככה. לא, ככה לא מתנהג שופט. ככה לא מתנהג שופט. אם אתה עכשיו שואל אותי, זה מרגיז אותי. אתה יודע מה שאין צדק. ככה לא מתנהג שופט שמנצל מעמד של קלדנית שבאמצע, כן, בא, ישר סוגר את הדלת, ישר רק אני נכנסת, כמה קטעים כאלה היו. אני באה לעבודה, ישר נצבעת. אני עשיתי לך ככה, עכשיו אתה בא ורוצה לי הצגות, אני עשיתי לך פרובוקציות? אני? אתה אמר, אתה לא אמרת לי, אל תבוא עם מכנסיים, תבוא עם חצאית מיני? אני עשיתי לך פרובוקציות, אמיר? אמרת שתבוא עם חצאית מיני, נכון? נכון? למה רצית שאני אבוא עם חצאית מיני? אמרת שזה גם רצוי, נכון? אתה אמרת לי שאתה רוצה מיני. למה? יותר יפה לכם. כי יותר יפה. יותר לכם. תגידי לי, מתי בא לעבוד? מתי? אחרי שבוע. אז לא